אל תיתנו לנוף היפה והפסטורלי של רמת הגולן להטעות אותנו. העשב הצהוב הזה עכשיו, והרוח והטילים הדוממים האלה, שהמטיילים נהנים מהם, הם עדים דוממים למלחמה הקשה שהייתה פה, ושחיילי החטיבה 679 עברו אותה באוקטובר 73. אתם מאזינים לגלי צה"ל, שידורי צבא הגנה לישראל. דובר צה"ל מודיע כי היום, סמוך לשעה 2 בצהריים, פתחו הכוחות המצריים והסוריים בהתקפה בסיני וברמת הגולן, וכוחותינו פועלים נגד התוקפים. כתבינו מוסרים כי בשל פעולות של מטוסים סוריים בגזרת רמת הגולן, נשמעות ברחבי הארץ צפירות עולות ויורדות. אלה הן צפירות אמת. צחקו עליי, אמרו לי, מה אתה הפחדת את שר הביטחון? כי כל הערכה של אמן הלכה וחזרה שלא עומד להתרחש שום דבר, וגם דעתו של הרמטכ"ל הייתה כזו. דיווח של רפול היה שהיה ויכוח אם לגייס או לא לגייס, והוחלט לא לגייס את המילואים. המודיעין הכי טוב זה המשקפת. אחר כך בא המרגל, ואחרי זה בא הזנב, ואחרי זה בא צילום אוויר, אני לא יודע מה. אבל הכי טוב זה המשקפת. ראשון במעלה. והיינו בעמדות תצפית כאלה ברמת הגולן, שלא יכלו להסתיר מאיתנו כלום. מהחרמון ועד הטילים. ראינו בעיניים, ראינו מה שהם עושים. לא יכול להיות דבר יותר ברור ממה שראינו על זה שהולכת להיות מלחמה. אז מה קרה? אז למה זה קרה? לא יודע. אין לי תשובה, אני לא רוצה להיכנס לראשם של אלה שהיו צריכים לתפוס את העניין. החינוך זה החינוך הוא חשוב בשביל שאנשים יגיעו לרמת הגולן עם הטנקים. ברמת הגולן רדון שילחמו, שיורים עליהם, ושיש ארטילריה ויש השל וצריך להגיד קדימה להסתער על רמתניה. יש 3 דברים שקובעים: כבוד העצמי, החברים והאמון במפקד. אבל אני אמרתי לך שמה הוא מראים הציורים? תראה איזה תנועת מלחציים הייתה. תנועה אחת באה מעין זיוון, תנועה אחת בין שיפון ויוסיפון, ו3 טנקים, 2 טנקים באו הנה, ותראה איזה מהלך. מבחינת החיצים זה על הנייר, זה קרב מתוכנן ומאורגן. עכשיו ב-2001, זה פעם ראשונה שאני יודע שבמקביל אליי פה נסע מישהו. ב-9 בבוקר, אז הגיע טלפון לרפול, אמר לי, אורי, מסתבר שהולכים למלחמה, מיד מגייסים את המילואים. סוריה לכן, התכנון המבצעי שלה, האופרטיבי, היה אכן לכבוש את כל רמת הגולן. ואז שמענו באוויר מאוד מטוסים. אז הבנו שזה לא משחק, שזה פשוט דבר רציני, כן? זה באמת. הוא התחיל מחול שדים נגד הזמן. התחמושת הייתה בעין זיתים. זאת היה צריך להביא את התחמושת משם, היה צריך להביא את הדלק משם, וכל זה, כל המערכת הזאת לא הייתה מוכנה לדברים האלה. לא היה רכב בשביל להביא, לא היו אנשים שיביאו את זה. לא ידענו איפה הטנקים שלנו, איך לפנות, למי לפנות, ולקח די הרבה זמן שהתחלנו למצוא את הטנקים, כל פלוגת הטנקים שלה. כמו שפתחה, רבע שעה אחרי שנפתחה האש, אני הבנתי שזו מלחמה כוללת. עד יום ראשון לפנות בוקר אורגנו בימ"ח 2 גדודים מאולתרים וקטנים
שמנו כל אחד כ10 עד 15 טנקים. עם שחר יצאו המח"ט אורי אור ושני המג"דים, משה הראל ורפול שפר, לרמת הגולן. משימת החטיבה הייתה לנוע דרך גשר בנות יעקב לנפח ולקונטרה שעל הגבול, על מנת לבלום כוחות סוריים שאמורים היו לתקוף ממזרח. גדוד מאולתר שלישי של החטיבה, בפיקודו של רן גוטפריד, אמור היה להצטרף אל המח"ט עם השלמת הגיוס. אלא שהסורים לא תקפו בקונטרה. לאחר שפרצו בבוקר את קווי ההגנה בדרום הרמה וחדרו לעומקה, הם פנו בצהריים צפונה, הדפו את הכוחות הקטנים שעמדו מולם ונעו לכיוון הצומת החיונית של נפח. שם, בעורפו של כוח מח"ט 679, פגש אותם גדוד רן המופתע. רפול דיבר איתי ואמר לי, אורי, כל גזרת קונטרה פתוחה, אין שם אף אחד. משם סורים הולכים להיכנס, תגיע לשם הכי מהר שאפשר. יצאנו בבוקר מפילון, בשעה ארוכה של טנקים על זחלים על הכבישים, ואחד המראות המוזרים ביותר שנחרטו בזיכרוני מאותו בוקר, זה ילדים הולכים לבית הספר עם תלבושת אחידה, או עם ילקוטים על הכתף, ואנחנו נוסעים למלחמה. ואני עובר מגשר בנות יעקב, כל מה שראיתי זה רכבים לבנים שבורחים מנפח, ואני עולה למעלה, הם עושים לי ככה. בירידה לגשר בנות יעקב התקלקלו טנקים, ולאורך המצוק היו תקועים כל מיני טנקים, ומיד זיהינו שזה מהחטיבה שלנו, לפי סוג הטנק, שהם לא יכלו לרדת את הירידה. ובצורה כזאת נתקעו אחד אחרי השני טנקים, ולמעשה אני חושב שאני, מהשלושת הטנקים שלי, אני הטנק היחידי שהצליח לרדת את הירידה, ולעלות אחר כך מגשר בנות יעקב למעלה. ומאחר שייכנס בקשרי המלחמה, יישען על מקווה ישראל ומושיעו בעת צרה, וידע שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה, וישים נפשו בכפו, ולא יירא, ולא יפחד, ולא יחשוב לא באשתו, ולא בבניו, ויפנה מכל דבר למלחמה, וידע שכל דמי ישראל תלויים בצווארו. ואז חצינו את גשר בנות יעקב. כן, עברנו ליד גשר בנות יעקב, ראינו שהגשר מוכן לפיצוץ, וזה עשה לנו, פתאום אמרנו, מה זה? אופה, מה זה גשר מוכן לפיצוץ? מה, פה הולכים לסגת מהרמה, הולכים לעזוב את הרמה? כי התחושה הייתה כבר שמשהו פה לא הולך כשורה. אני צריך זמן. אני צריך זמן. כל שעה שעוברת, ואני עדיין לא במלחמה קשה, עוד טנק מצטרף. ורן אני יודע שצריך להגיע עם קבוצת טנקים די גדולה, ואני מחכה לו. רפול אומר לי, תשמע, אני רוצה שתיסע, אני אומר לו, אני יוצא אותו, אומר רפול, אני רץ לאורי. הוא מחכה לי, זה לא... הוא אומר, לא, אני משנה פקודה. ראינו בדרך בין בית המכס ללקה כלים שרופים, כלים פגועים, חיילים מותשים שמסמנים לנו עם הידיים, רוצו, סעו מהר לכיוון נפח, קורה שם משהו קריטי, יש שם קריסה. מי שמשתלט על המרחב של נפח הוא למעשה הגיע לשטח החיוני. ואז אנחנו עולים עם הטנקים על הגדרות של נפח. ואנחנו רואים בתוך נפח, בקצה השני, רואים טנקים סוריים. אני פתחתי באש, יריתי בטנק אחד ופגעתי בו. באותו זמן ראיתי טנק אחר מצודד לעבר הטנק שלידי. ניסיתי לסמן לו, הטנק הזה היה טנק של גטמן. ראיתי פגז, פוגע לו בטנק, את המתק, את גטמן צונח לתוך הצריח. אני עולה על הרכס ואני רואה T-62, כמה עשרות T-62 בגלישה מולי, נוחץ על ערוץ חירום 10, כיוון שלא האמנתי שזה טנקים סוריים גולשים לנפח. אחר כך מסתבר שזו הייתה התקפה סורית על המחנה של נפח, שזו הייתה מפקדת האוגדה. התחילה שם פאניקה נוראית. כל הנונונים שלה, בית חולים שדה, בכל מיני רכב קל, התחילו לברוח בתוך השדה, לנסוע בתוך השדה ולרדת מהגולן, ואנחנו בשיירה לכיוון הגולן, תקועים בפקק. זה יותר מאשר לאן הסורים הגיעו, איך אנחנו נראים. זו הייתה הרגשה שלי, איך אנחנו נראים מושפלים, בורחים. כמו שאנחנו לא מוכנים, ורק עתה נכנסנו לשטח, נאמר שיש טנקי אויב בשטח מעורבים בטנקים ישראלים.
ניסינו לעלות פה מיד לעמדות, ומיד כשעלינו פתחו כולם באש פראית, ומיד נדלקו 4 טנקים באגף הימני. טנקים, 4 טנקים סורים. התחלתי להבין שזאת מלחמה, כי שמעתי את המ"פ שאליו אני הייתי אמור להצטרף, שמעתי אותו נותן פקודות אש, וראיתי שיירות של רכב שמוביל פצועים מרמת הגולן. טנק רץ אחורה במהירות אדירה, כאשר אני יורק קדימה כדי ליצור איזשהו מיסוך. טנק סורי שעמד כ-200 מטר מצידנו, קיבל לנו תותח, ראיתי אותו, לא הספקתי לצודד לכיוונו. הפגז שנורה פגע בתא הנהג, פגע ישירות בתא הנהג, הרג את הנהג, וגרם לי בתוך הצריח ליפול פנימה לתוך הצריח וטיפה לאבד את ההכרה. טנקים שלנו בוערים, זה נשמע כאילו מצוץ מן האצבע, לא קורה דבר כזה בכלל. ופתאום בבת אחת, תוך מספר דקות, כל האגף בער. ואנשים, ראית אנשים, כל מי שיכול היה, עזבו את הטנקים והתחילו לנוע רגלית לכיוון המחצבה. באותו זמן, גם באגף שמאל התחילו להיפגע טנקים. ונוצר בעצם מצב שהרבה מאוד טנקים נפגעים, ואנשים פשוט נעים, ואתה רואה עשרות אנשים הולכים ומתרכזים על הציר הזה שיוצאים לתוך המחצבה. הרמתי את הידיים, הם גם הרימו ידיים. הם הרימו ידיים, אני הרמתי ידיים. אחד מהם, הוא לקח את הקט של הרובה, והכניס את זה בראש, שיתך אותי על הרצפה. ואחר כך בא השני והכניס לי שם ביטות. אנחנו היינו במצב כזה ממש, ואז נתתי פקודת נטישה לטנק, יצאנו מהטנק, במהלך הנטישה נהרג הנהג עזריה. פגשתי חבר שלי שהלך שם, דוב ריימן, שהוא הסתובב שם בשטח עם הצוות שלו, הוא נפגע, הטנק שלו נפגע. פתאום אני רואה תירוש חוטף פגיעה והטנק עולה באש. במכה אחת, להבה אדירה, כשהפצוע ששוכב על התמסורות נשאר בתוך הלהבות. לא הרגשנו אפילו שנפגענו, אבל פתאום אנחנו עומדים ונעשה להבה של 1,000 ליטר בנזין תופסת אותך, ואז הספקתי עוד לפני שכל המערכות בטנק הלכו, אז אמרתי כולם לצאת מהטנק. אני רואה את הצוות יוצא מהטנק, תירוש, אני זוכר אותו קופץ כשכל הגב שלו בוער. למזלו הוא עם סרבל, והסרבל מתפורר, הוא רץ ומנופף בידיים, מנסה לחבות תוך כדי ריצה, אבל אש כפתה מעצמה, כי הסרבל ממש התפורר. והצוות, או לפחות 4 אנשים לפחות באו, יכול להיות שאחד מהם היה הסדיר, מגיעים עד אליי, כשאני שוכב פה, מאחורי גלי אבנים כאלה, מסתתר, ולא יכול בעצם לעזור להם. הם באים אליי, שרופים. כשחציתי לקראת מגע את ציר הנפט, עברתי ליד הטנק של בן שוהם, אם אני לא טועה זה היה בסביבות 2:30-3 אחר הצהריים. פגשתי את הצוות, הטנק היה הפוך, ושאלתי אותם מה קורה, הם אמרו לי, המח"ט וקצין האג"ם נהרגו, הם בתוך הטנק. ואז המשכנו, עברנו את ציר הנפט. מגיע לי בקשר חכה, אלוף הפיקוד, אומר לי, אורי, הסורים מגיעים לנפח. תחזור מהר לנפח, כי הסורים שם. כולנו מהר על הציר הראשי, שמכירים אותו מעין זיוון, לנוע לנפח. אמרתי לעצמי, לא, אם הם בנפח, בוא נתפוס אותם מהאגף. אורי נתן מיד הוראה למשה הראל ולרפול, כאשר משה הראל נתן לו פקודה לנוע בציר שבין תל יוסיפון לתל שיפון, ולרפול הוא נתן הוראה לנוע מצפון לתל שיפון בציר הכביש, כיוון אזור נפח. רפול נותן לי הוראה להוביל את הכוח לנפח. הכוח זה 3 טנקים, נוסע קדימה, אני נוסע קדימה כמ"פ, מאחוריי רפול שפר המג"ד, והטנק השלישי, שיישון, שהוא מ"מ שלי. כשעלינו על הרכסים פה, נגלל אלינו באזור העמק הזה, שאנחנו כרגע עומדים מעליו, מחזה מדהים של חטיבת טנקים סורים, שעושה את דרכה מדרום לכיוון צפון. בשלב הזה השמדנו בעיקר עמוס עם התותחן שלו. הושמדו די הרבה מאוד טנקים, נדמה לי בין 15 ל-20 במספר, כאשר האויב שם לב שמישהו יורה מאחוריו והתחיל גם הוא לפתוח באש, ואחד הטנקים שלנו נפגע.
חיים קיצצקי עמד עם הטנק שלו בעמדה המאחורנית, פה אנחנו רואים 40 מטר מאחורה, שם אני דיברתי איתו. שם הוא עשה לי את הסימן שהוא בשליטה, והוא השמיד 7 טנקים. הוא התחיל לרדת פה בשביל לתפוס עמדה על הרכס לפנים, כי התקדמנו כל הזמן לאט לאט. ופה הוא נהרג. ואני ככה עם היד כנראה בחוץ, ואז אני חוטף את הפגיעה ביד. התחושה שלי שעפה לי היד, אני אומר לצוות, עפה לי היד. הגענו לציר הנפט, ובאותו רגע שהגענו לציר הנפט עבר במקום ג'יפ ונגמש. והנה זה פלא, בג'יפ הראשון יושב מפקד האוגדה רפול, ולידו קצין נוסף. ואז שלום ופולק נכנסו לנגמש מאחור, אני נכנסתי לג'יפ, ישבתי מאחור, ואז רפול שאל אותי מבט מאוד קשוח, קצין, איפה הטנקים שלך? ואני שאלתי אותו, המפקד, איפה האוגדה שלך ואיפה החפ"ק שלך? זה היה עוד מעצבים של איך שהטנקים היו בעצם באיקון למלחמה. פה למעשה התחלנו לעצור את הסורים בקרב על נפח. לראות את שדה הקרב הזה ליד נפח, זו הייתה זוועה, לראות את התערובת של הטנקים, גם הטנקים שלהם, גם הטנקים שלנו, חלקם שרופים, חלקם פגועים, וחלקם תקלות טכניות רגילות. אבל באותו לילה סופית היו 55 טנקים לחטיבה. מחצבה הייתה אזור מוכה, טנקים פגועים, פצועים שוכבים, אנשים מרימים חיילים. זה התמונות שלי מתוך הטנק. ואז הגיע המח"ט. מוצק, חזק, גבוה, ועם פנים תמימות, רכות מאוד. הוא עלה לטנק ואמר, חבר'ה, אנחנו מתאספים פה. כל הטנקים שנשארו, כל שדרת הפיקוד נפגעה. אני יודע שקשה לכם. זאת מלחמה אחרת לגמרי. גם אני לא ראיתי עוד מלחמה כזאת. קשה לכם. אתם צעירים, אתם תמימים, אבל אנחנו נאסוף את כל מי שנשאר. נארגן את הטנקים מחדש, נחמש אותם, נתדלק אותם, ומחר בבוקר נצא למערב. כולנו יחד, ואני מבטיח לכם שננצח. אני מבטיח לכם שננצח כי אין לנו ברירה. מי שיחזיק מעמד הוא ינצח, ואתם תחזיקו מעמד. ודאי לא תצפו לתיאור מפורט של המהלכים והתוכניות של צה"ל, ולהוסיף דברים על משמעותם הישגנו בעוד הקרבות בעיצומם. ברכת העם שלוחה לצבא ההגנה לישראל, חייליו ומפקדיו. הערב הראשון שגמרתי את הסיבוב בתי חולים, יצאתי מבית חולים אחרון, ישבתי בתוך האוטו ובכיתי את נשמתי. כאילו אני חושבת שנפל לי אז האסימון, הבנתי את גודל האסון. כשהיה ברור שמחר הולך להיות אותו דבר ומחרתיים עוד אותו דבר. ביום הלחימה הראשון נפגעו רוב מפקדי הפלוגות והמג"דים בחטיבה. כל הלילה